רק בבקשה, חבר הכנסת שבר ליפמן, בקצרה, הנקודות שרצית להעלות. תודה רבה. תודה רבה, כבוד היושב-ראש. אני גם פה עם אשר אלטרו, ראש יחסי ממשל שלנו ביד לעולים. אני כמובן מברך על כל העשייה שנעשה פה. אני רוצה רק להעלות כמה נקודות שאנחנו שמענו מהשטח, ויכול להיות שגם במשרד העלייה וקליטה הם יכולים לטפל בהם. דבר ראשון, יש המון המון נשים יהודיות שהגיעו לפה בלי בעליהם כמובן, כי הם חייבים להיות שם, כן. בעליהם לא יהודים. אז מה הבעיה? הם פה, הנשים, הם לא יכולים להתחיל את התהליך של העלייה שלהם, כי אם הם עושים את זה עכשיו, אז זה מונע מהבעל להגיע אחרי המלחמה, כי הוא רק יכול לעלות ביחד עם האישה. אז הם אמרו, יכול להיות שיש טעות פה, בסדר. זה רוצה... לא נכון. הם יכולים עכשיו... יש הנחיה של, גם של שרת הפנים שהקונסולים שלנו קיבלו אישור okay. להנפיק אשרות עלייה למשפחות לא שלמות מתוך הבנה ברורה מה המצב ולמה הגברים... וכשהבעל לא יגיע יכול, הוא יכול לעלות את זה. מדהים, בסדר, אני נעביר להם. זה היה מן הרגע הראשון, אני חייב לציין, זה היה מן הרגע הראשון. מעולה, אז אנחנו נעביר להם את המסר. דבר שני, דיברנו על התושבי חוזרים, הבעיה של ביטוח לאומי. מטופל על ידי מאיר שפיגלר. מטפלים בזה ויבטלו את זה? שיהיו פטורים את תשלום ה-12,200. ה-12,000 יהיו פטורים, בסדר גמור, נעביר את זה לאנשים בשטח. שפיגלר עדיין בתפקידו הקודם מטפל בזה. מדהים, דבר שני, דבר שלישי, אנשים שהיו בתהליך גיור שם בקהילות מוכרות מהארץ שמגיעים לפה כתיירים, אז הם... התהליך נעצר למעשה. מה זה? והתהליך נעצר למעשה. נכון, האם יכול להיות איזה ועדת חריגים או משהו שהיו... קודם אנחנו נטפל בהצלת נפשות, קליטה ראשונית, ואז המעטפת של החיים בשגרה. לא, אבל הוא מעלה את זה לגבי הזכאות, השרה, כי בגלל שהם בתהליך גיור, אז אין להם זכאות, אבל הם הגיעו לפה, והם בתהליך גיור, אז הם קצת נופלים בין הכיסאות. אם עברו את התהליך גיור, אני חושב שזו שאלה בעיקר, עברו את התהליך גיור, אבל לא עשו 9 חודשים בקהילה יהודית מוכרת. אפשר לחשוב על מהלך שבו הם באים לארץ, באופן זמני כמו כולם, בתשעה חודשים היא אולי בקהילה מוכרת בארץ, צריך לדבר על זה עם משרד הפנים, הם אחראים על התבחינים של הגיור. מדהים, אז נהיה בקשר לגבי זה, רק לסדר את זה. ודבר אחרון, רק השרה אמרה שיש את השישה מקומות. זה שאלת מדיניות. אנחנו נביא אותה לקבינט, זה לא... אוקיי. זה שאלת מדיניות אם אנחנו נותנים go no go גם למי שבאמצע תהליך גיור ולא מוכר כזכאי חוק השבות, זו שאלה שצריך גם להביא לשרת הפנים, שהיא בעצם הסמכות, צריך להודות, זה לא מישהו שאף אחד לא יכול לקחת את התפקיד. כמובן. וזו שאלת מדיניות, וניתן על זה תשובה, אבל שווה... תלוי מאוד.